ב-9 באפריל 2016 נתפסה בגוגל מפות תמונה של הקרקן. בתמונה בולטת אחת מזרועות הציד של הקרקן באורך של כ-30 מטרים, אך נראה שיש עוד הרבה ממנה מסתתר מתחת למים. בחישוב של כמה מומחים ימיים, בערך כ-120 מטרים ממנה עוד מסתתרים שם מפלצת אמיתית. הקרקן הוא יצור ימי מיתולוגי הלקוח מתוך המיתולוגיה הנורווגית. סופר שהקרקן מתגורר סמוך לחופי נורווגיה ואיסלנד. הוא מתואר כיצור ענק ומרושע שדומה לדיונון ולשילוב של תמנון וסרטן. בסיפורי העם השונים מסופר עליו שהוא הופך ומטביע ספינות, מן הקטנות ביותר כמו ספינות דייג ועד הספינות הגדולות ביותר, ולאחר מכן אוכל את צוות המלאכים בעזרת זרועותיו הרבות. מסופר שכאשר ענק זה עלה על הים בשל גודלו העצום כשל אי קטן, הוא יצר מערבולת ענק והטביע ספינות. הקרקן נוזכר עוד בכתבים נורדים עתיקים משנת 1250, ובהם מסופר שהקרקן מעדיף להישאר על קרקעית הים, ושהוא מוקף בין ספור דגיגים שמשמשים לו כמזון, ואף מקבלים ממנו מזון כתמורה. כך שנוצר מצב שבאזור מגוריו יש המון דגיגים, ודאגים כמובן חיפשו את מקום מנוחתו של ענק זה כדי להשיג את השלל. בשל כך הותקפו על ידיו ונעלמים על פני המים. עד סוף המאה ה-18 הקרקן תואר במספר רב של דרכים, בעיקר כסוג של תמנון, אך בתיאוריו הראשונים של הקרקן הוא תואר יותר כסוג של סרטן מאשר כסוג של תמנון. בשנת 1802 המלקולוג פייר דניס הכיר בקיומם של שני סוגי תמנונים ענקיים, ואחד מהם הינו הקרקן האגדי. מה הסיכוי שהיצור המיתולוגי והמרושע הזה הדומה לדיונון, הקרקן, נצפה בגוגל מפות? מומחים שונים טוענים שזה ודאי. מי שהצליח לתפוס את התמונות המרשימות של היצור המסתורי הוא סקוט סי ורינג, שסיפר לדיילי.קום שהמפלטת נצפתה ב-9 באפריל מול חופי העיר דיספשן שליד אנטארקטיקה, ושגודלה תואם לזה של הקרקן. זה לגמרי נראה כמו הקרקן. לפי תמונה בגוגל מפות נראה שאורך זרוע הציד שלו היא כ-30 מטרים, וזה לא כולל את שאר גופו המסיבי. ורינג מעריך שאורכו מגיע לכ-120 מטרים. על פי הפולקלור הנורדי, הקרקן היה יצור ענק ומרושע, שתפס ספינות בזרועותיו הארוכות והחזקות וגרר אותן עמוק לאוקיינוס ולא השאיר מהם זכר. כנראה, חוקרים הסיקו שהוא באמת ענק כפי שתיארו אותו. בהחלט מטריד. עד כאן הייתי אורי, אם נהנתם תלחצו על הכפתור הלייק ובואו ננסה להגיע ל-150 לייקים. זה יראה לי שאתם ממש נהנים מהתוכן וייתן לי המון המון מוטיבציה להמשיך להפיק לכם סרטונים בקצב שכזה. אל תשכחו לכתוב בתגובות על מה תרצו שיהיה הסרטון הבא, ונתראה בסרטון הבא.